גם אנשים צעירים ייכנסו לפוליטיקה. שלום לך רמי לבני, אני חוזר ממייסדי התנועה הירוקה. טוב, יש לך סיכוי. למה? לא משום שאנשים מתים על אקולוגיה ולא משום שמבינים את הקשר בין סוציאל לדמוקרטיה לירקות, אלא מדי שכל הצעירים שהצביעו לגמלאים בבחירות הקודמות, לא כולם, חלק גדול בהם יגידו, ירוק זה יפה. אני מסכים איתך, יש מקום, אולי בפעם הראשונה בהיסטוריה של ישראל, מפלגה סביבתית חברתית אמיתית, יש אלקטורט, יש קהל יעד, האנשים שמובילים את הסיפור הזה בחברה האזרחית מוכנים להיכנס לפוליטיקה, וזו השעה שלנו. כן. אני מוכרח לומר לך, אני פחות אופטימי מירון בנושא הזה. אני אמר לך שאני אופטימי כשאני אומר לו שהוא ייכנס בכוח לכנסת, אולי אני פסימי. לא, אמרת שהוא סיכוי, אז אני פחות אופטימי. הציבור מבולבל לגמרי לגבי התנועות הירוקות. יש הירוקים שזה לא אתם. זה גוף אחר, שכמעט הכניסו כבר חבר כנסת. אחרי זה יש את הציבור המורפי הזה שתמך בדב חנין בתל אביב, שהוא גם כן נחשב למעין סוג של ירוק, שאתה לא יודע אם בבחירות לכנסת... ראש הארגונים הירוקים. כן, שעומד זה. הוא עצמו, אבל לא בבחירות לתל אביב. ויש עכשיו אתכם עם התנועה הירוקה. תשמע, יש איזו תחושה שכיוון שירוק כנראה זה מוכר היום, אז אנשים אומרים בואו נלך על הכיוון הזה, ואז נהפוך את הירוק לא רק באמת לעצור את גזי החממה, אלא גם יש לנו מה לומר על סוציאל דמוקרטיה, ומה לומר על הסכם על הגולן עם סוריה, ובנושאים האחרים גם כן. אז אני שואל, אבל הרי יש כבר את כל המפלגות, יש 400 מפלגות פה שרצות לבחירות, יש כבר פיצולים כאלה ופלגים כאלה, והכל מתפצל, וגם הירוקים כבר מתפצלים. איזה סיכוי יש לזה? יש לך חצי דקה לענות. אוקיי, אני אנסה בחצי דקה. בכל מדינות... פעם אחת שאלתי שאלה שהיא משתווה באורך לשאלות של ירון. פעם אחת, שים לב ליד. אז בואו ננסה לענות בכל זאת. בכל מדינות מערב אירופה, מדינות הקרויות המתוקנות, הכוח הירוק הוא הכוח השלישי בגודלו, הרביעי בגודלו במערכת הפוליטית. גם בישראל, שאומנם איננה מערב עדיין, אבל אמורה לשאוף להיות מדינה מתוקנת, צריך כוח פוליטי סביבתי חברתי. אז נכון שכמובן העניין הזה נהיה אופנתי, פופולרי, וכל מיני גורמים מתהדרים בנוצות ירוקות, אפילו נתניהו נהיה פתאום סביבתי, היינו מאמינים, האיש שאחראי להרבה מהמפגעים הסביבתיים והחינוכיים וכו'. אבל אנחנו בטוחים שהבוחר היסודי יקרא את העיתונות, יחפש בגוגל, יבדוק את העובדות ויגיע למסקנה כפי שהגיעו הבוחרים מתל אביב למשל, שיש תנועה ירוקה אמיתית והיא התנועה הסביבתית חברתית שלנו, ויש גורמים אחרים שהרקורד שלהם, התמיכה שלהם, האידיאולוגיה שלהם היא לא בדיוק ירוקה, אלא בוא נקרא לזה ירוקה מזויפת. לא, למה לך? למה לך? בוא נניח שיש טובים ויש עוד יותר טובים. תגיד, איך מתקשרת האג'נדה הירוקה לאג'נדה הסוציאל-דמוקרטית? מה הקשר? קשר ברור מאוד, קשר שמתרחש במפלגות דומות בעולם, קשר שאדון אובמה הדגיש אותו מאוד בניצחון המרהיב שלו בארצות הברית, קשר שהודגש בדמותו של דב חנין והעיר לכולנו שאנחנו היינו חלק ממנה בבחירות בתל אביב. אי אפשר להתייחס בנפרד לתפיסה הסביבתית ולתפיסה החברתית. כל העניינים הסביבתיים והחברתיים שלובים זה בזה. כמובן שהעניים, שכבות הביניים, האנשים בפריפריה, הם שסובלים יותר מאשר אנשים עשירים מהמפגעים הסביבתיים, מהמערכת התחבורה הציבורית הקלוקלת, מהתלות ברכב פרטי, שהוא כמובן משרת בעיקר את השכבות העליונות, מזיהום אוויר, מכיוון שהם יכולים להיות פחות צפונים בטירותיהם וכו'. ולכן הקשר הוא מובן מאליו, ואנחנו כמובן נדגיש אותו. כשאנחנו נציע תחבורה ציבורית יעילה, מסועפת, שיכולה לשרת את כל המעמדות, במיוחד נשים אגב. תחבורה ציבורית הוא גם עיקרון פמיניסטי, כי הוכח על פי מחקרים שרוב משתמשות בתחבורה הציבורית הן נשים, נשים ערביות, נשים חרדיות ונשים בכלל. לכן הקשר הוא מובן מאליו, גם נושא האנרגיה, גם נושא זיהום האוויר. אנחנו גם לא נעסוק רק בנושאים סביבתיים. התנועה הירוקה תעסוק בכל הנושאים, בנושאים החברתיים, המדיניים, החינוכיים, בכולם יהיו לנו הצעות חדשות לחברה הישראלית. מי מלבדך הדמויות ככה המוכרות או הבולטות, אם יש כאלה? יש כאלה. מי שמוביל את התנועה הם אנשים שהיו כאן עמנו, עמכם, ב-15 השנה האחרונות, והובילו את המאבקים הסביבתיים על כביש חוצי ישראל ועל תחבורה הציבורית ועל מניעת הבנייה בחופים וכלובי הדגים. חייבים לסיים. תודה לשניכם, רבותיי הפוליטיקאים. תודה. תודה.